אוקיי, אז תרגיל 8. נתונים הישרים, 2x מינוס y ועוד 6 שווה 0, x ועוד 2y מינוס 7 שווה 0, ונקודה כלשהי. מצאו את משוואת הישר, עובר דרך הנקודה, וחותך את הישרים, כך ש-p, בנקודות ש-p היא האמצע שלהם. בואו נצייר את זה וננסה להבין מה הכוונת השאלה. הייתה שאלה דומה בכיתה למי שזוכר, אבל בכל זאת נראה לי שזה דורש הסבר. אז אוקיי, יש לנו שני ישרים. אחד מהם זה 2x מינוס y ועוד 6 שווה 0. שני x מינוס y ועוד 6 שווה 0, והשני זה x ועוד 2y מינוס 7 שווה 0. x ועוד 2y מינוס 7 שווה 0. הנקודה 1,0, אגב אפשר לבדוק שהיא לא נמצאת על אחת מהישרים האלה. פשוט תציבו 1 במקום x, 0 במקום y, ותראו שהיא לא מקיימת את המשוואה. מה זה אומר שהיא לא מקיימת את המשוואה? כדי שנקודה תהיה על הישר הזה, אם אני מציבה את ה-x שלה במקום x ואת ה-y שלה במקום y, אני צריכה לקבל 0. אותו דבר לגבי הישר השני, וזה לא מקבל. הנקודה 0,1 נמצאת, אפשר קצת לצייר את זה גם בקנה מידה, במישור, לראות שהיא נמצאת איפשהו באזור הזה. אז בואו ניקח אותה בערך פה. זאת נקודה 0,1. מצאו את משוואת הישר, עובר דרך P, וחותך את הישרים בנקודות A ו-B. תראו, יש הרבה ישרים שאפשר להעביר דרך נקודה 0,1. למשל, הישר הזה. מה הבעיה של הישר הזה? שנקודות החיתוך שלו עם הישר הראשון, בוא נקרא לזה ישר 1 וישר 2. אז נקודות החיתוך שלו, עם ישר 1 ועם ישר 2, הם לא, הנקודה P היא לא בדיוק האמצע שלנו. אם למשל, אני אקח את הישר הזה, אני רק מחמירה את המצב, כן? אז בוודאי שהחיתוך, שנקודות החיתוך של הישר הזה עם ישרים 1 ו-2, נקודת P היא לא האמצע של הקטע שמחבר ביניהם. אז אפשר להעביר אינסוף ישרים דרך P, אבל רק אחד מהם יהיה כזה ש-P היא נקודת האמצע של החיתוך שלו עם ישרים 1 ו-2. אז הציור לא מאוד עקרוני, אנחנו ממילא צריכים להגיע לנקודה בעזרת ניסוח מתמטי, אבל בואו ננסה מבחינה סכמטית להעביר ישר שלפחות ייראה כאילו נקודה P היא אמצע החיתוך שלו עם ישרים 1 ו-2. אז פחות או יותר משהו כזה. הוא פותח את הישרים לנקודות A ו-B, בדרך כלל אנחנו ניקח את זה בהתאמה. זאת אומרת שאם הישר הראשון זה 2x מינוס 6 מינוס y ועוד 6 שווה 0, נקודה A זה החיתוך עם הישר. A צוינה ראשונה, אז זה החיתוך עם הישר שצוין ראשון, ו-B צוינה שנייה, אז יהיה חיתוך עם הישר שצוין שני. נקרא ל-A x1y1 ול-B x2y2. שימו לב שאנחנו לא מחפשים את נקודות
בלבד, אלא אנחנו רוצים את משוואת הישר שהעברנו. אוקיי, אז המשוואות עצמן הן לא מסובכות ברגע שיש לנו את הנתונים שרצינו. 0 היא האמצע של x1 x2, אז x1 ועוד x2 חלקי 2 שווה 0. 1 היא האמצע של y1 ו-y2, אז y1 ועוד y2 חלקי 2 שווה 1. אבל אני מזכירה שברגע שאנחנו יודעים שנקודה נמצאת על ישר מסוים, אני מתקיים את משוואת הישר. זאת אומרת, יש לי קשר בין x2 ל-y2. אז y2 הוא לא באמת עוד משתנה. אני יכולה להביא אותו בעזרת x2. למשל פה, אני יכולה לבודד את y. איך נבודד את y? 2y שווה למינוס x ועוד 7. אז y שווה למינוס x חלקי 2 ועוד 7 חלקי 2. בסדר, מקסימום אנחנו נשאר אתכם ולוודא שחשוב נכון. אז מינוס x ועוד 7 חלקי 2. לכן במקום y2 אני יכולה להציב מינוס x2 ועוד 7 חלקי 2. זה y2. באותו אופן, במשוואה מספר 1, y שווה ל-2x ועוד 6. לכן y1 שווה ל-2x1 ועוד 6. כלומר, במקום y1 אני יכולה לכתוב 2x1 ועוד 6. אז המשוואה השנייה שכתבנו פה הופכת להיות המשוואה הבאה. מינוס x 2 חלקי 2 ועוד 7 חלקי 2 ועוד 2x1 ועוד 6 חלקי 2 שווה 1. בואו נכפיל ב-2. מינוס x 2 חלקי 2 ועוד 7 חלקי 2 ועוד 2x1 ועוד 6 שווה 1. וכמובן שיש לנו את המשוואה הקודמת שכתבנו. בואו נשפץ אותה קצת. אני מכפילה 2, אז x1 שווה למינוס x2. זאת משוואה 2. וזאת משוואה 1. x1 שווה למינוס x2. אז בואו נציב פה במקום, או x2 שווה למינוס x1. אז בואו נציב פה במקום x2 מינוס x1. במקום x2 מינוס x1. אוקיי, אז קיבלנו בעצם עכשיו משוואה במשתנה 1. x מינוס מינוס x1 זה x1 חלקי 2 ועוד 7 חלקי 2 ועוד 2x1 ועוד 6 שווה 1. בואו נכפיל 2 כפול 2. x1 ועוד 7 ועוד 4x1 ועוד 12 שווה 2, 5x1 שווה ל-2 פחות 12 זה מינוס 10, מינוס 7 זה מינוס